מה קורה חברים? ברוכים הבאים לפרק 53, אנחנו מקליטים לקראת מחזור 29. אני שבתי אחרי היעדרות קצרה, השאירו אותי עם הילדים, עמית ודניאל המליצו המלצות זהב בהיעדרי, כנראה הם מעלים את הרמה של הפודקאסט. יאללה, יש מחזור גדוש לפנינו, היום עמית על הקלידים ינגן לנו, דניאל קצת עסוק, יאללה בוא נתחיל לרוץ. אחלה, תגידו לי שאתם רואים את ה-share screen. רואים. טוב, המשחק הראשון היה משחק שפתח את המחזור, ביום רביעי, פריז אירחה את מונקו, או ש... לא, מונקו אירחו את פריז, סליחה. לא, לא, זה נראה לי, זה פריז בבית. זה פריז בבית פה. טוב, בגזרה של וילרבן כרגיל, טי.ג'י שורטס, משחק בינוני שלו נתן מדד 20, פתח ממש לא טוב את המשחק, מינוס 5 פנטזי, עם 19 נקודות, חיפי 17 נקודות, 6 מ-10 ל-2, 0 ו-6 ל-3, 10 מדד, חוץ ממנו לא הבריקו פה האנשים. ג'אנטונן ממשיך ביכולת הגרועה שלו, באמת לא יודע מה קורה לשחקן הזה, מדד מינוס 3. סך הכל הפסד חשוב לפריז בהמשך. בצד של מונקו ג'ורדן לויד היה מצוין, באמת 21 נקודות, עם החטאה אחת רק מהשדה, 4 מ-4 ל-3, מדד 25. דניאל טייס שדיברנו עליו מחזור קודם בפרק, סנטר שמשחק כל כך הרבה דקות, יעיל, קולע מבחוץ, ריבאונדר, שחקן פיק אנד רול, באמת בחירה מאסט בפנטזי, הוא בטוח יהיה אצלי במחזור הקרוב, זה היה פספוס לא לקחת אותו מחזור האחרון. אליו קובו ממשיך את העונה הטובה שלו, 17 מדד, ומייק ג'יימס באמת בעונה חלשה מאוד, 29 דקות, 3 מ-7 ל-2, 1 מ-4 ל-3, ריבאונד 1, 4 אסיסטים, 2 עיבודים, בקושי שחט עבירות, 2 עבירות בלבד, לא הלך לקו, שחקן שבדרך כלל זה הלחם והחרמה שלו הקו. זהו, באמת מונקו שאפו על הניצחון, חיזקו את עצמם בטבלה. כן, רק אגיד שגם פריז הפסידו לפני בבית לפנר במשחק השלמה, אז הם בכלל במצב ברצף הפסדים. זהו, גם ניצחון בראש בראש עם מונקו, המצב שלהם לא טוב, פריז מדרדרים. ומונקו, כן, קבוצה חזקה, מונטיונס לא שיחק, פפאיאניס גם לא שיחק, אז לא יודע לגבי טייס, כי עכשיו ראיתי, יש את אותו משחק עכשיו בליגה, גם הפעם בבית של מונקו הם מובילים ב6 כרגע, וגם טייס לא משחק, כאילו לא, כנראה לא נרשם. אני מאמין שאם הוא יירשם ביורוליג ועדיין יהיה משמעותי, אבל צריך לקחת את זה בחשבון. טוב, אני ממשיך את מה שדניאל אומר. דבר ראשון, פריז לא מצליחה לאסוף את הניצחונות האלה, והם יהיו לה קריטיים, היא יכולה בקלות למצוא את עצמה מחוץ לפליין אפילו, הכל שם צמוד, אז הם חייבים להתעורר על עצמם, כי הם לא מפסיקים להפסיד בבית, שזה קריטי. דבר שני, לגבי מונקו, עם כל הסגל העמוק שיש להם, עם מייק ג'יימס, לא יפסיק להשתין על עצמו בקשת, הם לא יגיעו לפיינל פור, הוא חייב להעלות את הרמה שלו. איך עמית אמר לי בשיחה מקדימה, אין קסמים. אם הוא לא יתחיל להיכנס לקצב, בפלייאוף הוא לא יהיה פתאום קוסם. הוא חייב להתחיל להתאפס על עצמו, למה בלעדיו מונקו לא יגיעו רחוק. טוב, סיכמתם את זה יפה. אני רק אגיד משהו על שורטס, הוא חייב לתת לו יותר דקות, הוא משחק איתו את ה-4-3 הזה, כאילו 4 דקות, 3 מנוחה, ככה קבוע. תן לו עוד 3-4 דקות, צמצם מנוחות, בלעדיו הם לא מתפקדים לרוב. מסכים. טוב, משחק הבא, ביירן מנצחת בבית את הכוכב האדום. הכוכב האדום פתחו טוב את המשחק הזה, הובילו כבר באיזה 5 או 7 נקודות הפרש. פתיחה מאוד טובה של קודי, אבל זה לא החזיק מים לקראת ההמשך. בגזרה של ביירן, קרסן אדוארדס במחצית שנייה מצוינת, מסיים עם 30 נקודות, 6 מ-10 ל-3, 4 אסיסטים, רק 3 עיבודים, סחט 7 עבירות, מדד 29. יחד איתו לוצ'יץ' חזר מהמיתים עם 26 מדד, 37 דקות משחק, מדהים. וויטמן, עוד משחק טוב, 19 מדד, נאפייר, 16 נקודות, 17 מדד. אחלה קבוצה, באמת, עם אופסט, משחק חלש מאוד שלו, עם 4 עבירות, רק 8 נקודות. הצליחו לנצח את זה, באמת, לא להאמין מה הוא מוציא מהסגל הקצר הזה. ומהצד של הכוכב, באמת, בולומבוי היה עתיר,
עם 19 ריבאונדים, 7 בהתקפה, מדד 28, אבל חוץ ממנו לא כל כך שחקנים לא הצטרפו, כמו קודי פתח עם נראה לי עם 10 נקודות ברבע הראשון, סיים בסוף עם מדד 2, 5 עבירות, ג'ון בראון לא תורם התקפית, קליניץ' לא משמעותי כמו שחשבתי שהוא יהיה, ובאמת נדוביץ', דו סנטוס, קנן נתן דווקא משחק יחסית טוב עם 15 נקודות, אבל שאר הגארדים לא מתפקדים, והסמול פורורדים בכלל, גידרייטיס ודובריץ', קליניץ' לא תורמים יותר מדי. כן, זה 12 ריבאונדי בהתקפה, זה עוד יותר מטורף. אבל כן, הכוכב אכזבה. בביירן אחלה קבוצה לפנטזי, באמת, יש פה מלא נכסים לפנטזי. אדוארדס, פויטמן, לוצ'יץ' עכשיו בפורמה טובה, שבוקר יחזור כמובן, אפילו גיפאי הזה, כאילו, לא מבין איך מסיימים עם המספרים האלה, אבל זה תמיד ככה פשוט. ואחלה ניצחון של ביירן, קבוצה ביתית מעולה, פשוט שחקים בקצב ולא עומדים בקצב שלהם. טוב, אמרתם פה בעצם הכל, בגדול באמת ניצחון גדול לביירן מינכן, וואו, באמת ניצחון גדול. אני ראיתי את המשחק, הייתי בטוח שזה הולך להיות ניצחון קל לכוכב, שאפו לביירן, עשו את המהפך. ופטרושב, עוד פעם וכמה משחקים, מקבלים עליו את הסיבוב, מקבל איזה 3 דקות פרקט והולך להביא מגבות עם רגל פנן, באמת לא מובן הדבר הזה, זה שחקן בכל קבוצה אחרת, הוא מסיים עם 20 פנטזי כל ערב, לא יודע מה קורה שם עם המאמן, אבל בסדר, יפה, שאפו לביירן. טוב, בואו נמשיך למשחק הבא. בסקוניה מגרדים ניצחון מול ג'לגיריס בבית. לא זוכר מי קלה שם בסוף שם, אני חושב שזה קאברו. יש מצב שקאברו קלה שם את הסל ניצחון, שנייה אני אבדוק לכם, זה מאוד מעניין אותי. אני חושב פורסט נראה לי, לא? לא, נראה לי קאברו, אבל היה עוד הזדמנות שם לג'לגיריס. כן, היה עוד איזו הזדמנות, אבל כן, קאברו. קאברו לקח שם בגב לסל מחצי מרחק שם, תפס שם איזה פרייר. ניצחון מפתיע האמת לבסקוניה, למרות שזה בבית, לא היה להם יותר מדי היום לשחק. שחקנים בולטים שהיו שם, לדעתי זה מונקה. מונקה, איפה אתה? הנה, מונקה עם מדד 13, דון תיאול כרגיל טוב עם 18 מדד, 5 מ-5 מעונשים, שזה מאוד מפתיע מבחינתו. סך הכל לא היה פה יותר מדי פנטזי מגזרת בסקוניה. מרקוס סאווארד, למי ששואל, מתעניין, מדד 5, 13 נקודות, ב-26 דקות, זה יפה. מהצד של ג'לגיריס, פרנסיסקו, אכזבה מאוד גדולה. אני יודע שהרבה שחקנים קיפטנו אותו, שלקחו אותו לקבוצה. סיים עם מדד 6, סך הכל 2-9 מהשדה, 4 עיבודים, משחק לא טוב שלו. ברדקיס עם 19 מדד, באמת היה נקודת אור יחידה שם. הנתון הבולט פה לדעתי זה ה-3 מ-22 ל-3 של ג'לגיריס, יום קצת יותר טוב זה היה נגמר אחרת. אולנבס נתן פה מספרים יפים עם 11 ריבאונדים, 3 אסיסטים, שחט 4 עבירות עם 11 מדד, אבל באמת אין שם כלום בז'לגיריס, והעונה די בהפסד הזה תמה באופן רשמי מבחינתם. מסכים עם הכל, בסקוניה עדיין אחלה קבוצה לפנטזי, הם משחקים מהר והכל, ז'לגיריס הם פשוט תמיד מאטים את הקצב, אז הם די דופקים את המשחקים מולם. בסדר, לא משחק מייצג, לא יודע, זה משחק שדפק הרבה שחקני פנטזי, הרבה היו עם מונקה, פורסט, קאברו ופרנסיסקו, וכן, לא חושב שזה משחק משקף לשחקנים, יום פחות טוב, אבל בסדר, ניצחון טוב ללאסו, מי שלקח אותו מאמן, אני חושב שבבית הם עדיין ינצחו את רוב המשחקים שלהם. אני אגדיל ואומר בעיקרון שזה אחד המשחקים הכי משעמם שיצא לי לראות העונה. מלבד זה אין לי באמת מה להרחיב פה. טוב, בוא נמשיך. רק אם בסקוניה תנצח פה את כל שאר המשחקים, אולי יהיה להם סיכוי, אבל זה רק תיאורטית. אני רק אגיד על בסקוניה, שהם הולכים להשחיל את רוב שחקני הפנטזי במחזור הקרוב מול אלבה. איקונו, איך שאומרים. טוב, פאנה מנצחת דו ספרתית ריאל מדריד בבית, משחק די טוב של הקבוצה.
שחקנים בולטים, זה ג'ריאן גרנט היה מצוין, שמר טוב, סיים עם מדד 21, 11 נקודות, 9 אסיסטים, 3 ריבאונדים, באמת אחלה תצוגה, יחד איתו קנדריק נאן, 19 מדד, אחוזים בינוניים מהשדה, שיחק 35 דקות. ארלן גומז בעוד משחק מעולה, באמת עושה הכל, ריבאונדים, נקודות, אסיסטים, מדד 20, מיטוגולו, מפתיע ששתיהם נותנים ביחד, ארלן גומז ומיטוגולו, מדד 19. לורנזו בראון היה אכזבה עם 7 דקות בלבד. סלוקאס, משחק בינוני, מדד 13. צ'די אוסמן, באמת, אני לא יודע מה השחקן הזה עושה במגרש, אבל אני לא אוהב את התפקוד שלו שם. זורק רק שלושות, לא חודר יותר מדי, לא מגיע, כאילו הגיע קצת לקו, אבל לא משמעותי מדי. טיבור פלייס, עוד משחק חלש, שיחק רק 4 דקות. בבית פאנה עושים את העבודה, אין ספק, אני לא מתרשם מהם יותר מדי במשחקי החוץ. ניצחון מאוד חשוב מבחינתם לקראת ההבטחה של הביתיות. מהצד של ריאל, טאברס, באמת משחק יוצא דופן עם 16 נקודות, 7 מ-7 ל-2. כרגיל מסתבך בעבירות מיותרות, אבל סיים עם מדד 20. זוניה באמת פתח, הוא החזיק אותם בהתחלה, בתחילת המשחק, הוא קלה בדקות הראשונות, החזיק אותם איכשהו, אבל באמת זה לא מספיק בשביל להשאיר משחק חוץ ביוון, קמפצו, overrated חברים, לא עושה כלום כמעט. כאילו הוא נותן את המספרים היבשים, אבל לא מצליח להתרומם עם הקבוצה. ואפשר להגיד כל הרכש של ריאל מדריד השנה די נפילה, אם זה גרובה, באמת, לא יודע מה עושה ב-NBA, לא תורם הגנתית, כולם חוגגים על הפסלים שם, התקפית בכלל אין מה לדבר, ידענו שהוא שחקן הגנה. איבאקה, עוד נראה חושך, ויאללה, תתלה את הנעליים. ופליז הזה, אנדריאס פליז, באמת, לא יודע איך הוא הגיע לקבוצה הזאת, הוא חלש מאוד כל העונה, לא מצליח להתרומם, באמת אכזבה מאוד גדולה. ברונו פרננדו, אני דווקא כן חושב שהוא יכול להתקדם לקראת העונה הבאה. הפסד מאוד קריטי לריאל מבחינת השמינייה, אבל בוא נראה, עדיין אני לא סוגר את הגולל מבחינתם, אבל נתון פה עוד פעם קריטי, כאילו אם אתה לא קולע שלושות, אין לך סיכוי לנצח, זה 3 מ-26, זה לא מספיק טוב. סיכמת מצוין, באמת את הכל, ריאל מדריד, אני רק אתייחס בפנטזי, שום נכס, אל תיקחו, קבוצה גמורה, באמת, אין שם שום שחקן ששווה את המחיר פשוט. ופנתנאיקוס, אז אפשר תמיד לרוץ עם נאן וארנן גומז, יש להם עכשיו את הדרבי, ארנן גומז ונאן, אימור שלי, משחקים כמעט 65 דקות ביחד, כמעט את כל 40 הם משחקו כאילו. אחלה שחקנים, סלוקאס, גם אופציה, אבל כרגע אולי יש יותר טובים. ומיטוגולו תיזהרו, זה המשחק הטוב שלו, אחרי זה בא נפל. ככה זה איתו. טוב, עמית הביא פה באמת ניתוח מרשים. אני רק אדבר בגדול על פנתנאיקוס אולימפיאקוס, כרגע אין מה לעשות, היווניות די מרגיש שהן שולטות במפעל, אני לא מתייחס לפנר, מרגיש לי שזה סטיית תקן למה שקורה להם העונה. עם כל הכבוד לווזנקוב, כשנן מתחמם, אני לא חושב שיש עוד שחקן ביורוליג ברמה שלו, כשהוא נכנס לזון, הוא באמת מטורף, כאילו הוא יכול עכשיו לתת 4 שלשות, 4 התקפות ברצף. אני חושב שגם השנה הוא הולך להיות שובר שוויון רציני, פנה נראים ממש טוב, עם כל הפציעות, עם כל הלסורטים, עם כל הזה, נראים ממש ממש טוב, בעיקר בבית, ועם יתרון באיטיות, אני חושב שהפיינל פור מובטח להם השנה. בסדר, זה הנקודה, אם הם יבטיחו את הביתיות, אז כן, הם פייבוריטים להגיע לפיינל פור, אבל משחקים, אם זה בלי יתרון ביתיות, תלוי מאוד מהיריבה שהם יקבלו, זה ממש לא מובטח. עמית שנייה, יש את מילאנו פנר, שדילגנו, כן, לא שיש יותר מדי מה להרחיב, מירוטיץ' וגילספי נפצעו ברבע השלישי, ופחות או יותר זה גם גמר את המשחק, כי אין, בלי מירוטיץ' מילאנו, גם ככה הם קצרים, אבל בלעדיו זה, וניבו וברוקס לא שיחק, אז אין להם סיכוי. מסכים איתך, אחוזים פה של פנר היו ממש טובים מה-2, 28 מ-39, 72% מ-2 זה נתון שדי מבטיח את הניצחון, יחד עם קליעה טובה מה-3, 50%. באמת, הפסד חשוב מאוד למילאנו לקראת ההמשך, במידה ומירוטיץ'
לא יהיה כשיר במחזורים הקרובים, אפשר די להגיד שהעונה די גמורה, ועוד עונה של מסינה הולכת לפח. פנרבכט שכרגיל מנצלים את הקיצות האלו. בואו נמשיך למשחק הבא, ליום השלישי של המפעל, הנדולו כצפוי. מחצית הראשונה זה היה די צמוד האמת, אפשר להגיד שלא. מול וירטוס, מנצחת אותם ב-21 הפרש. דיברנו על היתרון המובהק שיש לסנטרים מול וירטוס. דיברנו על פוריה, ומשחק מדהים שלו עם 18 נקודות, 13 ריבאונדים, 4 סחיטת עבירות, מדד 29, הצטיין באנדולו. יחד עם בריינט מדד 19, הוא אוהב את המשחקים הפרווה האלה בלי הגנות. לארקין גירד 17 בסוף, באמת הוא היה חד ספרתי מדד עד הרבע הרביעי. ניצחון משכנע של אנדולו בבית, איך שאתם רואים, מחצית ראשונה וירטוס עוד הובילו ב3, מהצד של וירטוס, שנגליה, באמת נקודת אור יחידה שם, כאילו חוץ ממנו אין יותר מדי מה לציין, פריולה נתן פה 14, אבל באמת קבוצה די מוגבלת, חלשה, צריך לעשות שם חריש עמוק לקראת העונה הבאה. מסכים, גם בגזרת פנטסי, בולוניה, תתרחקו מכל השחקנים, גמרו את העונה. באנדולו צריך באמת לדוג את פוריה ולא יודע, בריינט במשחקים המתאימים כמו זה. כנס דקה לפליי ביי פליי, תראה שם את הרגע הכי מרגש לשחקני פנטסי. היה שם, זה היה 19 הפרש, ואז ממש בשנייה האחרונה, כאילו, אתה יודע, בהתקפה האחרונה של הנדולו, הוא עשה את זה, את ה-25 למאמן. אתה מבין? אחלה אוטרו, אנחנו אוהבים אותו, נתן לנו עוד קצת בתקציב. נתן עוד קצת, כן, הקץ. הקץ, כמו שאנחנו אוהבים, אבל באמת, אני רק אציין פה עוד איזה שחקן, שבאמת הוא לא יציב בכלל האנדרסטייטמנט, זה נאורה, 13 דקות, מינוס 4, דווקא הוא היה בגרפים די ירוקים לדעתי, עד למשחק האחרון, אם ניכנס קצת לסטטיסטיקה שלו, דווקא הוא היה בכושר די טוב, איפה זה? 19, 23, מינוס 4. זה השחלות שאנחנו אוהבים. להתרחק מהשחקן הזה, לא יציב כל העונה. טוב, בוא נמשיך למשחק הבא. אלעד, יש לך משהו להכיר? לא, שמע, זה היה, כולם אמרו על המאמן שלהם, זה היה ניצחון די מובטח. אני ציפיתי שיהיה יותר קשה, אני אמרתי את זה גם לדעתי, זה יהיה קצת יותר קשה, כי אולי שנגליה ייתן יותר, אבל בסדר, הנטולו בבית קצת נראים יותר טוב, עשו את העבודה, הם זקוקים לניצחון הזה, אין ספק, כל הכבוד, זה השיגו את מה שהם צריכים. אפילו לארקין איתו שיש נתן פה 17, זה רק מראה כמה אין פה הגנות. דיברנו על זה שלנדולו יש את הלוז הכי יחסית נוח, לעומת כל הקבוצות שם שנמצאות בקרב על הפליי-אין, סימנו ויל למשחק הזה. טוב, משחק הבא, וילרבן מארחים את מכבי. מכבי, דיברנו על זה, זה לא היה חד צדדי וילרבן, למרות הפייבוריטיות שלהם. בצד של וילרבן, תמיד זה היה לי ברור שתקולו זה שחקן שתמיד נותן מול מכבי, לא משנה מתי ואיך. משחק מצוין שלו ב-28 דקות, 20 נקודות, 5 מ-9 ל-3, 8 אסיסטים, 4 ריבאונדים, 4 סחיטות עבירות, מדד 24, יחד איתו סאקו חזר מהעמיתים, עם 11 ריבאונדים, 5 בהתקפה, מדד 21, לוברן כרגיל יציב, לא יודע למה הוא קיבל רק 16 דקות, סיים עם מדד 14, פריז לי במשחק חסר תקדים, עבר את ה-10 פנטזי, ידע פה 10 ל-3, קלה 3, באמת, היה קצת קולה קצת יותר טוב, היה מסיים באחוזים טובים. אנדרי רוברטסון באמת ניסה הכל, באמת השפיע על המשחק, אבל לא הצליח להתרומם עם המדד. בגזרה של מכבי, שיוק, חבר'ה, שיוק, מי שעקץ איתו זה באמת הפתעה, אני רוצה לראות מי שם אותו בקבוצה, מדד 21. דיברנו על ריביירו, סנטר שמשחק הרבה, שתמיר בלט צחק איתו, אז אוטומטית הוא מקבל בוסט של פנטזי, סיים עם מדד 19, 7 מ-7 ל-2. יחד איתו, ג'ימי קלארק איתי בקבוצה, נתן 5 מ-6 ל-2, 1 מ-6 ל-3, 7 אסיסטים, 3 חטיפות, עשה 4 עבירות, ולמרות זאת סיים עם 14 פנטזי, חבר'ה זה נכס. כדאי לשים עליו עין, שיחק רק 20 דקות. רומן, בעוד משחק טוב עם 15 נקודות, קצת יותר ריבאונדים, סיים רק עם 2, מדד 14, לא רע בכלל.
אני הייתי מצפה לקבל שרפי מנקו ישחק קצת יותר, מגיע לו לשחק, קטש לא מאמין בו, אני חושב שזה אכזבה. אהבתי את הכל, רק בלירבן, אז מלאדון נפצע אחרי 2-3 דקות, אז זה גם השפיע על המשחק. וזהו, בגזרת הפנטזי, אם מלאדון פצוע, אני חושב שפריס לי ב8.5, כמה שהוא עולה, זה בחירה מצוינת. כאילו בסוף, הנה, הוא היה במשחק מזעזע וסיים עם 11. בטח שדקולו. במכבי אחלה קבוצה לפנטזי, כמו תמיד, כרגע עדיף להתמקד בריברו וסורקין, כי באמת שם, זה על שתי עמדות, הם 3 שחקנים עם טרוויון וויליאמס, מדי פעם נותנים לג'ק כהן לעלות לאיזה 2 דקות, וריימן גם שחק קצת, אז באמת יש פה אופציה. וחוץ מזה באמת, משחק בקבוצות שסיימו את העונה, משחק לכיף, אחלה סקור, אבל לא לקחת משם להשליך יותר מדי. טוב, מה אפשר להגיד על העונה של מכבי? אתה רואה את המשחקים בלי דאגות, בלי חששות, מה יכול להיות? יפסידו ב-30, יפסידו ב-30, ינצחו ב-5, ינצחו ב-5. הקבוצה הלכה לים, בינתיים נותר לראות את סורקין תופס צבע לקראת העונה הבאה. בסדר, עשו את ניצחון יפה למכבי בווילברן. עוד פעם, משחק הבא, חבר'ה, לא להסתנבר, מקבלים 20 בראש. אני לא חושב שהם מסתנברים. וילרבן ואלבה הם תמיד היו מנצחים, זה הפתיע אותי מאוד שהם הפסידו לאלבה במשחק הזה. אני לא יודע איך הם מפסידים לאלבה. תמיד הם היו מגרדים את זה, גם בכושרה. אני אוסיף רק עוד נקודה אחת שלא קשורה לפנטזי יותר מדי. יש דיבור חזק שאולי הפדרמנים מוכרים את החלק שלהם במכבי, לשותף אחר. כרגע ריקנטי ושימון לא מוכנים למכור, אז ככה רגע זה במשא ומתן ככה, מה שאני הבנתי. מעניין, אם באמת ימכרו שם את החלק שלהם, אולי הכסף הגדול יחזור למכבי, ואולי קצת ינחיתו פה זרים טובים לקראת העונה הבאה, אז זה סימן שאלה. טוב, אולימפיאקוס כצפוי מנצחת את פרטיזן, אני חשבתי שיהיה קצת יותר צמוד האמת. בגזרה של אולימפיאקוס, מיליוטינוב שלט שם בצבע, עם מדד דאבל דאבל אני חושב הוא הביא פה. לא, כמעט דאבל דאבל, 9 ריבאונדים, 10 נקודות, מדד 23. יחד איתו וזנקוב הצליח לגרד פה 21. באמת משחק בינוני שלו, והוא מצליח פשוט הבן אדם מכונת פנטזי. מלבד זה אין פה יותר מדי שמות שאפשר לציין פה. פורניה ב-31 דקות קרס עם 5 מדד. באמת די ידע פה אבנים, 2 מ-9 ל-3. לא סחט עבירות, זה סקנד גארד מוביל שלא סוחט עבירות, זה מדהים די לכמות דקות הזאת. בצד של פרטיזן, קרליק ג'ונס היה מצוין עם מדד 20, החזיק אותם. ברנדון דייביס היה די טוב עם 16 מדד. וזהו. בשתי הקבוצות האלה באמת זה רק וזנקוב, אין שם יותר מדי, רק אם יש איזה בעיית פציעות, כמו עם גוס שבוע שעבר. וזהו, כאילו, ובפרטיזן אז יש את השלישייה, למרות שסטרלינג קרס, וזהו, אין פה יותר מדי. חברים, תמשיכו, אני 5 דקות בה. סבבה, אני אעשה שיר. טוב, אני רגע אדבר על וזנקוב, למה לאחרונה הוא קצת מעצבן, הבן אדם עולה המון, ווואלה, הוא מגרד, איכשהו מגרד, וואלה, לא יודע. מי שרוצה קצת לדעתי לנסות להוציא קצת יותר נקודות ולהמר, אולי שווה להחליף את וזנקוב בשביל 2 שחקני פרימיום אחרים. הוא באמת מרגיש אנמי קצת במשחקים האחרונים. אולימפיאקוס נעשו את העבודה, אני כן ציפיתי שפרטיזן ייתנו יותר פייט, אבל אין, ביוון קשה באמת, קשה לשחק ביוון, לא משנה מי, אבל יפה, עשו את העבודה. כן, לא, יוון זה המשחק הכי קשה ביורוליג, בגלל זה ברחתי מטריק ג'ונס, שהוא היה דווקא סבבה, כאילו 11, בדיעבד אם הייתי יודע שהוא מביא 11 לא הייתי עושה את החילוף, אבל בסדר, גם גירד את זה. אתה רואה את השאר? סבבה, יאללה. אלבה ברלין מפסידה ב-14 לברצלונה בבית, אלבה היו במשחק רוב המשחק, כאילו באמת הנה רבע שלישי פיגור רק 2, הם הובילו גם.
מבחינת פנטזי, המלצה חמה, יש פה את ג'סטין ביין הזה, איפה הוא? הוא עולה איזה 5-6, משהו כזה. הוא מכונת פנטזי, הוא בליגה עשה 10-9-2, כאילו מספרים טובים. הוא ישחק רק 20 דקות פחות, אבל הוא אחלה שחקן לפנטזי. חוץ מזה, אין פה שחקנים שמתרוממים, באמת, מקורמק עם 14, הוא גם אחלה. מקורמק זה באמת, אין תמורה לאגרה כמו מקורמק. הוא מביא כמה שהוא שווה, תמיד. אז הוא אחלה גם למי שרוצה. בברצלונה, בריזואלה, ההשקעה שלנו משבוע שעבר התפוצץ עם 21. לא משקף. הוא שחט שלשה בעבירה, שזה 90% מהפעמים הוא מחטיא אותה, שזה 5 פנטזי חינם. וגם עשו עליו איזה 3 עבירות לשתי זריקות סתם, כאילו, באמת, מתנות. ככה שלא משקף, לא הייתי מתלהב, הוא גם שחק רק 21 דקות עם כל הפצועים, כאילו. באמת לא מבין איך הוא לא משחק יותר. סטורנסקי היה טוב, לא יודע, המשחק השנתי שלו, 12 אסיסטים, זה אלבה, לא מתרגש. ג'בארי היה מצוין, גם 21 נקודות, 22 פנטזי. פאל, 17, מה זה הקאמבק הזה? ארנן גומז, 14, מטו, יחזב, 11, יכול לתת יותר. וג'ואליקו, שוב פועל את השטרות, פארה עם 14. בסדר, אלבה זה לא מייצג אף פעם. טוב, זה באמת כמו שאתה אומר, משחק לא מייצג כלום. קודם כל אני אגן על בריזואלה, כי זה הילד שלי. בריזואלה אצלי כבר איזה 6 מחזורים, נותן, תמיד, מעל הערך. אחלה בריזואלה. נכון, קצת התפוצץ פה, עבירות, ראיתי את השלשה והעבירה, עוד 5,000 פעמים הוא לא קולע את זה, אבל עדיין, הלווה, לא באמת שומרים. בגבוהים אני לא מופתע, לפני הפרק דיברתי אופליין עם אחד המשתתפים בליגה שלנו, ואמרתי לו על יוסוף אפל, הוא אמר לי, תתרחק, הוא ל-6-4, וואלה, היה לי תחושה עליו, נתן. בלי וסלי זה גם סיפור אחר, פל משחק יותר, גומז משחק יותר. פארקר, זה היה צפוי, עמית, זה הקפטן של עמית, שחקן מומלץ כמובן, הוא יכול בכל ערב נתון להתפוצץ. מיטו באמת יחזב, אני דווקא מאוד מחזיק ממנו, ציפיתי שייתן הרבה יותר מול העין הגנה של אלבה. זה משחק לא מייצג כמו שאמרת, ברסה עשו את העבודה, בואו נראה מה יהיה בהמשך. טוב, זה המחזור שהיה, בוא ניתן דקה, נציץ דקה לטבלה. בגדול, אז באמת אולימפיאקוס כמעט בטוחים במקום הראשון. טוב, יש עכשיו משחק באמת גדול, כי זה אולימפיאקוס מול פנתינייקוס, זה ניצחון שיכול קצת לצמצם לשתי משחקים, אבל אני לא מאמין שזה עדיין ישפיע. פנר, אני לא מאמין שהם סוגרים פער של 2 משחקים, אז ככה מבחינתי אולימפיאקוס די הבטיחו את הראשון. גם פה אני רואה פה שלושת הראשונות, כאילו פנר, אולימפיאקוס ופנתינייקוס די, יש להם פער טוב יחסית. מונקו יכולה לתת פייט, ביירן פחות אני מאמין, ובטח שלא הכוכב. ופה המאבק הגדול, מילאנו, עם מירוטיץ' פצוע לתקופה, הם בבעיה קשה, הם כרגע מקום עשירי. ברצלונה, באמת, יהיה פה מאבק אדיר. אני באמת חושב שבסקוניה צריכים, אני חושב שהם בחוץ, גם ז'לגיריס. וריאל אנדולו ומילאנו וברצלונה התחרו על מקום אחד, כי פרטיזן בכל זאת יש להם את הביתיות, פריז, בכל זאת, יש פה פער, כאילו הפער הזה של 2 משחקים זה פער. נשארו 6 מחזורים, זה כן פער. זהו, מה אתה אומר? תראה, בתיאוריה ממקום 12 עד מקום 7 הכל פתוח. אתה יודע מה, אני אגיד אפילו עד מקום 6, בסדר? נכון ש2 משחקים זה פער מאוד גדול, פריז נמצאת כרגע בכושר לא טוב, אני הסתכלתי על הלוז שלהם, הוא לא קל, אני רואה במצב היפותטי שהם גרדים אולי 2 ניצחונות פה, יהיה מאוד קשה, מאוד מאוד צמוד, פרטיזנים בביתיות, אבל גם לה יש משחקים לא קלים, הכל יכול להיות. יש להם גם הרבה משחקים ביניהן, כל ניצחון פה שווה דאבל, זה ניצחון כפול, מבחינת החשיבות. לא יודע, בוא נגיד, אני לא אפול מהכיסא עם פריז יהיו מחוץ לטופ 10 בסוף העונה. הם פשוט בכושר לא טוב גם, כאילו הכל יכול להיות. שמע, ריאל מדריד, אני עכשיו רואה את זה, הם באמת 10-4 בבית, 4-10 בחוץ. אז ככה זה תלוי מהמשחקים הביתיים שלהם, אם החזקות בבית ובחוץ יהיה להם וירטוס, כמו עכשיו, אז הם דווקא יכולים לעשות את זה, אבל מה שכן, אני רק אגיד, זה לא, ריאל מדריד גם אם היא עולה לי מקום 8, הם קבוצה מסוכנת. נכון, וממה שאני ראיתי, בלוז לאנדולו יש כרגע את הלוז הכי קל,
יש להם לו"ז באמת בסדר, על פניו אמורים, חוץ מהיווניות לדעתי, יש להם משחקים ממש סבבה. צריך לראות איך תשמע, אני חושב שהמשמעות הגדולה תהיה פה במפגשים לא יודע, פתאום ריאל ברסה אחד מול השנייה, זה המשחקים שבסוף יקבעו מי תעלה. כי הם יגרדו את הניצחונות האחרים בבית. אבל לא קל, לא קל, יש משחקים לא קלים. שמע, אם להגיד את האמת, מקום שמיני זה הדחה בטוחה. אתה לא תנצח את אולימפיאקוס. כן. שום אחת אף אחד לא מנצחת פה. חוץ מפנתנאיקוס, אבל הם לא רלוונטיים למאבק. השאלה מי תהיה מקום שני, כי מקום שני פנתנאיקוס, כל הפליין זה סתם, זה לריב מי מפסיד, לדעתי. זה לריב מי מפסיד ליווניות. אם זה פנר מקום שני, אז זה כבר עולם אחר. אז ככה זה מאוד חשוב במקום 5-6. העיקר לא להיפגש עם היווניות עם ביתיות, כי זה גם מסורת וגם שופטים, בוא נגיד ככה. כן, אם עכשיו בוא נגיד שאם פנר, כמו שאתה אומר, פה מסיימים שניים, לא רואה פה שמישהי מנצח, כאילו, לא רואה מישהי מנצחת את פאו ביוון ניצחון אחד אפילו. כאילו, בשום קונסטלציה, לא ריאל, לא ברצלונה, לא הנדולו, הם לא מגרדים ניצחון ביוון. כן. טוב, יאללה, בוא נעבור למחזור הבא. יאללה, מחזור 29. בוא נעלה קצב, יאללה. מתחיל ביום חמישי, 7:45, שעון ישראל. יאללה, פנר מארחת את וילרבן. פנר בבית, יעשו את העבודה. כל השאלה פה בפנטזי זה אם מלאדון יהיה כשיר. הוא לא שיחק בליגה. אם הוא לא כשיר, אחד מהגארדים של ליון אחלה, פריס ליוננדו. בגזרת פנר לא הייתי לוקח אף אחד, גם לא את נייג'ל אייז, הוא פחות יציב. זהו, פנר ניצחון, אבל אולי מאמן פה, אולי, כנראה שלא. זה מה שבאתי להגיד לך, זה המאמן של המחזור הזה. אם אני מסתכל רגע על האלבה התורנית, אם תראה מול מי אלבה, לא יודע, לא הייתי לוקח, מה? בסקוניה? לא יודע, לא כזה קל. מבחינתי פנר בבית, זה המאמן לקחת. לא יודע, אני לא רואה משחק יותר בטוח מזה כרגע. כן, יכול להיות. כאילו כן, הגיוני, כאילו על הנייר, פשוט... פנטזי אני איתך. לא יודע, אולי הייתי מראה את בולדווין, הוא קצת יחס לקצב, הוא עדיין זול, אבל לא באמת. אחי, הוא משחק 18 דקות, אני לא לוקח אותו. יאללה, הלאה. אחד הגארדים מיליון עם מלאדון פצוע, זהו, כאילו הם פשוט ישחקו הרבה. יאללה, עוד משחק שבאמת תלוי בפציעות, גם מירוטיץ' וגילספי לא שיחקו בליגה, ברוקס חזר, התפוצץ דווקא עם איזה 29 נקודות. הכוכב מארחים את מילאנו, משחק מאסט למילאנו, לכוכב הם רוצים את השישייה, הכוכב לא בכושר טוב, לדעתי, אם מירוטיץ' לא משחק, אז זק לידי חובה, ואני באמת חושב שהכוכב מילאנו יכולים להפתיע אותם. יש להם יתרון פה אדיר, גם אם מירוטיץ' לא משחק, אני מאמין במילאנו. טוב, אני לא מסכים איתך, כי אם אני מוציא רגע את זק לידי פה, עם כל הכבוד לשילד, שילד כבר לא במקום הזה של לתת פה מספרים מטורפים, לדעתי, בבלגרד, עם השופטים ועם האנרגיות, לא יודע, אני רואה את הכוכב כן מנצחים את זה. עכשיו השאלה היא כזאת, כולנו מחזיקים בבולומבוי, השאלה אם ממשיכים להחזיק בו, תשמע, זה מצ'אפ לא קל, לידי יודע לשמור טוב. השאלה אם אנחנו מאמינים בו גם מול לידי. כן, בולומבוי לא חי הוא חי מה-19 ריבאונדים בהתקפה, זה לא... נכון, אבל לידי... לא משנה כמה אתה שומר עליו, כאילו, זה לא... בסדר, אני מסכים איתך, אבל הוא חי בריבאונדים בהתקפה, מול אין סנטרים כמו של ז'לגיריס, פה לידי יודע לקחת ריבאונדים, זה מה שאני אומר, יהיה קשה. כן, בסדר, אבל לידי, לא בטוח שלידי תמיד יהיה עליו, כאילו, לדעתי... יאניס יפתח עם פטרוסב, והוא יעדיף לשמור את פטרוסב, כי הוא יותר טכני והכל. הבנתי. טוב, הלאה. יהיה מעניין. יאללה, ז'לגיריס, זה גם משחק מאסט. ז'לגיריס, אם יש להם איזה תקוות מול פריז, הנה, זה משחק של פריז להוכיח שהם בפלייאוף. ז'לגיריס מארחים את פריז, פנטזי דיברנו, זה רק טי.ג'יי שורס, לא להתקרב, בצד השני זה רק פרנסיסקו. אחלה משחק, לדעתי ז'לגיריס בבית יקשו עליהם. המשחק 50-50 לא הייתי מתקרב פה למאמנים, כאילו. באמת משחק שאתה, אני לא יודע מה יהיה שם. מה, זה משחק באמת מעניין, כי זה כאילו אחת הקבוצות שמשחקת הכי התקפי בליגה, שרצה נונסטופ, מול אחת הקבוצות שמשחקת הכי לאט בליגה. בליטה קשה, באמת שבליטה קשה.
לא משנה אם ז'לגיריס טובים או רעים, קשה, מגרש קשה. חושב שז'לגיריס יהיה פה משחק עוד פעם עם סקור נמוך. לא יודע, אני אקח את שורט רק, אני אשמור את שורט בקבוצה שלי, רק כי שבוע הבא עוד פעם יש מחזור מפוצל לשלוש ושורט צריך ביום הראשון. אבל אני לא כזה מתלהב מהמשחק הזה, וכן, פרנסיסקו גם, המשחק הזה לדעתי הוא... אחרי נפילה הוא תמיד מתרומם. צריך להשאיר את השחקן. יאללה, מסכים. יאללה, זה המשחק מבחינתי. אלבה מארחים את בסקוניה. בסקוניה, אם הם מאמינים, הם צריכים לנצח. לא קל, דניאל, זה לא קל כמו שאתה חושב. לא קל, אין לי ספק, אבל אני פשוט חושב שאין פה שתי הקבוצות רצות סתם, שחקות התקפי, ובסקוניה יותר כישרונים. וזהו, שוב פעם, מאמן ב-4-2, לא נפקע על הערך שירד אם יקרה. מבחינת השחקנים, אחרי המינוס שהוא נתן מולם פעם שעברה, זה עדיין, אם זה לא קל, אז הוא ישחק בטוח יותר, זה כמובן מונקה, אפשר לדבר על פורסט, על קאברו, בדלי תקציב אפילו דיופה, זה משחק 12 דקות, לך תדע מה ייתן. באמת, האוורד, כל שחקן בבסקוניה יכול לתת במשחק הזה, ואלבה דיברתי על ג'סטין ביין, אני מאוד מחזיק ממנו, כאילו בתור פנטזי, לא בתור שחקן, הוא פשוט סטטיסטיקה כזה, אז יכול להיות גם אחלה מציאה במחירים הזולים. טוב, השאלה שלי, האם אחרי המינוס 3 שמונקה השחיל אותנו פעם שעברה, האם הוא הולך להשחיל אותנו עוד פעם? לא, פשוט לא לוקחים אותו, הוא לא... אין אפשרות לא לקחת אותו, לדעתי. אני, עוד פעם, לדעתי צריך לקחת אותו, עמית, אנחנו בבסקוניה ברלין, תן את ההמלצות שלך תכף, אבל בכל מקרה אני רוצה להמליץ פה על שחקן, שלדעתי הוא מתאים לסגנון המשחק הזה לבוא ולאגור קצת נקודות, זה יישמע המלצה מטומטמת, אבל סמניץ' של בסקוניה, לדעתי הוא אחלה בחירה. הוא יקר, תגיד לי, אתה ממליץ יקר בלי קבלות. כמה הוא עולה סטארי? הוא עולה 10 ומשהו. יפה, זה לא יקר במספרים של היום. בכל מקרה, אני רגע אדבר על התוצאה, אני לא חושב שהמשחק הזה הולך להיות קל כמו שחושבים. אני גם לא אופתע אם אלבה ינצחו את זה איכשהו בבית. לא יודע, בסקוניה זה קבוצה שאתה לא יודע איך אתה נופל עליה ביום נתון. לא יודע, לא הייתי מתקרב למשחק הזה מבחינת מאמן. שוב, הערך סבבה, נכון, אתה לא תפסיד הרבה ערך, אבל אני חושב שצריך ניצחון. המאמן זה קריטי פה. עמית, שלך. משחק חד צדדי לבסקוניה, יש להם מצ'אפ טוב פה. אם צריך להיאמר פה זה מונקה ודון תיאול. נכון, שכחנו את דון תיאול. טוב, בסדר, אלעד, רק לגבי מונקה, סתם, יש מלא פאור פורדים מצוינים, כאילו. זה לא כאילו, זה העמדה הכי עכשיו לוהטת, יש גם זולים טובים. יאללה, זה עוד משחק, מכבי מארחים את מונקו, מכבי סיימו את העונה, יכול להיות אחלה משחק הפנטזי, דיברנו על זה, רומן, ריברו, בגארדים זה מאוד תלוי אם רוקס משחק או לא, אז בגדול רק רומן וריברו, ודניאל טייס בצד השני, אולי שטרזל, מאוד מאוד קשה לקחת שחקנים ממונקו. ומונקו מנצחים, אבל בהחלט לא לקחת את המאמן שם. אני מחזיק בריברו, ואני הייתי מתרחק ממנו המחזור הזה. לא יודע, הסנטרים של מונקו, אין מה לעשות, בסוף יש להם הרבה סנטרים טובים, יש להם צבע עמוק, לא יודע, לא כזה קל. לא הייתי לוקח את ריברו, לא משנה כמה תקדיש שסנטרים נותנים מולם, זה מרפי שעכשיו שהוא לא ייתן מולם. לא, זה לא קשור, סתם רוצה להיות משחק אחרון, אבל תשמע, תקשיב, יש את העניין של המשחק ריצה, ריברו ורומן פשוט רצים הרבה יותר מהר מקולה ז'אטיה ומונטיונס, פפאיאניסים, אתה יודע מה, אפילו גם טייס, לא יודע, מכבי קבוצה התקפית, כאילו זה הרבה נקודות חינם כאלה, אז אני לא שאני מחזיק ממנו שחקן כזה טוב, אבל נתן שם 16, באמת שיגרד. לא יודע, שוב פעם, יום ראשון, כן, לא אמרתי לך סנטר פרימיום, הוא כמה עולה 10 וקצת. בוא סמניץ'. טוב, מונקו, אני איתך. יאללה, ריאל וירטוס. יאללה, וירטוס מארחים את ריאל, אני חושב שהרבה ילכו פה על ריאל, אני לא הייתי מתקרב, גם עדיין יחסית יקר, גם אם פשוט לא רעים בחוץ. בכללי, משחק מבחינתי לפנטזי, אין מה לא להסתכל עליו. לא קשור למשחק לפנטזי, המשחק הזה. אני מסכים איתך, מי שיש לו את הווארז בגדול,
תשמרו, יש לו מצ'אפ קל. שוב, אל תבכו אחרי זה, כי טווארס של העונה הוא לא טווארס שאנחנו מכירים. אבל מי שיש לו לא הייתי מזוז על חילוף, על פניו זה משחק קל בשבילו, אבל מלבד זה לא הייתי נוגע באמת, זה כאילו, וואו, לא לגעת פה. יאללה, המשחק. כן, סתם, אני רק אגיד, תמיד הם שואלים אותי, שאנגליה, קורדיניה, מוסק, אזוניה, תמיד יכולים לתת, פשוט, זה לא, הם לא בשיא הפיט, וזה לא השחקנים שעדיף לרוץ איתם. יאללה, המשחק, הדרבי היווני, אולי זה סוג של תקווה למקום הראשון, אני לא מאמין, אבל אולימפיאקוס מארחים, מבחינת שחקנים, ארלן גומז, נאן, וזנקוב, ואולי פורניה, אני לא הייתי לוקח, הייתי מתמקד בשלישייה, ישחקו המון, חוץ מזה, אחלה משחק, השנה היו משחקים של 66-67, והיו משחקים גם של 92-90, אז אי אפשר לדעת מה נקבל, כאילו זה ישפיע מאוד על הפנטזי, ואני הולך עם האדומים, אולימפיאקוס ינצחו, בבית בכל זאת. מה, זה משחק של 55-45 אולימפיאקוס? קבוצות שוות, חזקות. משחק מעניין לפנטזי, אני חושב שכן פורניה הולך להתבלט פה, נאן, אין מה לעשות, הוא הברומטר של הקבוצה הזאת. הרנן גומז, אני חושב שהולך להתבלט טיפה פחות, הוא וזנקוב ישמרו אחד על השני, זה הולך להיות לא קל לשניהם, גם וזנקוב אני לא חושב שהוא הולך להתפוצץ כאן, דעתי לפחות. משחק קשה, לא יודע. אני לא אופתע אם פאנה מנצחים את זה. כן, אני רק אגיד שלסורט לא משחק, אני באמת לא חושב שמישהו יכול לעצור את מיליוטינוב, אבל אני לא יודע כמה ישחקו עליו, כאילו. זה הבעיה. אני גם חושב, וזנקוב, אני חושב שהוא יעשה את ה-20 נקודות, כמו המשחק קודם, וזהו, והתקשה, כאילו, לא... כן, זה מה שאני אומר. עוד פעם, זה יכול להיות משחק, כמו שאמרת, עם סקור נמוך, ועם הרבה עצבים ופאולים. פשוט משחק קשה, אי אפשר לדעת. שוב, אני אישית מחליף את זנקוב, סתם כי אני רוצה קצת לשנות את הקבוצה, אבל ברור, מי שיש לו את זנקוב, לא לגעת בו. אני רק אגיד, הנה, זה משחק עם סקור גבוה, ואין פה איזו התפוצצות של אף אחד מהשחקנים, כאילו, במשחק קודם סקור גבוה, אין התפוצצות, אל תצפו יותר מדי, הנה, כאילו, אתה רואה, שחקנים קולים 22 נקודות, פורניה, 19 פנטזי, כאילו, זה לא איזה משהו, אבל בסדר, אחלה משחק, לשבת ולראות. יאללה, אם כבר רוצה, זה משחק פנטזי, 0, מארחים את ביירן, אין הגנה מול אין הגנה, סליחה, ביירן מארחים, באמת שאין הגנות, דה סילבה לדעתי גמר את העונה, הוא צריך ניתוח, בוקר, אמרו שהוא יחזור, לא חזר, ביירן שיחקו היום, יש להם משחק בשלישי, וגם את זה בשישי, ככה יהיה קצת עומס, בביירן אז לוצ'יץ', אדוארדס ופויטמן, פויטמן היום נח, באפס זה רק בריינד ופואריה, לא הייתי בוחר אבל, אחלה משחק, תקווה אישית שאפס ינצחו. לא, משחק מאוד קשה, משחק עם הרבה פנטזי, זה לדעתי המשחק עם הכי הרבה פנטזי במחזור הזה, אני הולך עם ביירן בבית. עוד פעם, אני לא מתקרב לכל האדוארדסים, לוצ'יצ'ים, לא יודע, פחות מתחבר לשחקנים האלה, אבל שוב, כנראה שכל אחד מהם ייתן פה הרבה. כן, אחלה, ועכשיו יש, יאללה, ברצלונה בבית מול פרטיזן, לדעתי ברצלונה, זה המשחק שהם חייבים לסמן אותו ולנצח, ולא, אין פה יותר מדי משחקים, זה משחק מאסט עבורם, אם הם נצחים אותו, הם מדביקים את פרטיזן, למעשה עוקפים אותם, הם חייבים לנצח אותו, פרטיזן בחוץ, גם, צריכים גם פה, זה באמת משחק עם הרבה משמעויות, מבחינת הפנטזי, אז טריק ג'ונס, קרליק ג'ונס, סטרלינג בראון קצת קשה לי איתו למרות המספרים, ובברצלונה אני לא מתקרב למרות שפנתר אמור לחזור. לא יודע, זה לא משחק הפנטזי, משחק מאוד קשה. כן, עדיין הקרליק, ג'ונסון נותנים תמיד. הקרליק לא בטוח, סטורנסקי יודע לשמור. אבל זה כן באמת משחק קשה, גם זה פרטיזן לא קבוצת חוץ טובה כל כך. הכל יכול להיות. כן, דווקא הסתכלתי, זה הפתיע, השנה הם קבוצה חוץ סבירה, 7-7 בבית הם לא כאלה טובים, אבל... מוזר, כי אני זוכר שהם מפסידים יותר בחוץ. כן, לא, השנה הכל מוזר, ברצלונה גם.
לא יודע, זה משחק עם הרבה משמעויות, אבל זה גם יום שני, אז באמת צריך לחשוב להיזהר. פה על השחקנים היותר יציבים. אז כמו שאמרת, במחזור ה-30, אז יהיה משחק מקדים של מילאנו נגד פריז, בפריז. ככה אתה רואה, זה מחזק את זק לידי, אמרתי, אין, זק לידי עדיף על מונקה לדעתי. מי שרוצה, כאילו, אתה יודע, לא חייב להיות עם טי.ג'יי שורטס, כי נותן לך אופציה לזק לידי. וזהו, יש פה את המשחקים הרגילים, אין פה איזה משהו. יאללה, נעבור לקבוצות. יאללה, תתחיל. יאללה, הקבוצה שלי עשתה 2.2, הפוטנציאלית יכלה להיות הרבה יותר גבוה, רק בגלל איזה שתי חמרים, אני אציג אותם בהמשך. 194.80 נקודות, סך הכל מחזור מעולה, בולומבו 28, וזנקוב קפטן 34, ארנן גומז 22, לוצ'יץ' 28, טי.ג'יי 20, סורקין 15, בספסל כיכבו ברנקוביץ' עם 7 קוצץ כמובן, והנה בריזואלה נתן 23 קוצץ, והנה השתי החמורים שהורידו לי את התקציב, פורסט עם 5, ופרנסיסקו עם 6, באמת, כל אחד ירד כמעט 500,000, באמת היה משחק מזעזע, זה היה משחק לא טוב לפנטזי בכללי, ובנקי עם 25 היה מצוין, אחלה מאמן, גם ישרנו, לא בזבזנו חילוף, ככה למחזור הבא, שנייה, יש פה את האתר של היורוליג, יופי, למחזור הבא, ככה השחקנים שיצאו, קודם כל, הלכתי על אסו, לא יודע, בא לי את האימור הזה של בסקוניה, לאסו ופורסט ופרנסיסקו נשארו, אני מאמין בעוד צ'אנס לפני החיתוך, הבאתי את פויטמן על ברנקוביץ', ברנקוביץ' פשוט משחק 10 דקות, כאילו לא כל פעם ייתן 7, אז ככה הבאתי אותו, את בריזואלה הוצאתי, נתן את העלייה שלו מספיק, הבאתי את מחקוס האווארד, וזהו, נשאר לי פה עוד חילוף, כמובן לסו על בנקי, ונשאר לי עוד חילוף, אבל לא נראה לי שאני אשתמש בו, אני אוהב את זה ככה, יש לי פה יום ראשון מלא שחקנים, כולל האווארד אימור, ויום שני יש לי עוד רביעייה להעיף את מי שלא תפקד, בוא נאמר את זה ככה. פויטמן זה כרגע רק בגלל בוקר, כאילו אם בוקר לא חוזר, פויטמן יהיה. אם בוקר יחזור, אז אני אוציא אותו. אני חושב שפויטמן הביא את המשחק החצי עונתי שלו מחזור האחרון, אבל בסדר. תשמע, בחירה לגיטימית עם בוקר בחוץ. קבוצה מאוד לא, טובה. תקשיב, מה רוצים? לא הבנתי. אז הוא מביא 17, 11, 12, 20, אז שיביא 10. בסדר, כן. הוא עולה 9.5, זה לא עכשיו... בחירה לגיטימית. בחירה לגיטימית. שילמתי עליו, כאילו, כן. היה עוד אופציה להביא דניאל טייס, אבל... אתה לא סומך. מה זה? לא סומך עליו? אני יכול להביא פה את טייס, ופשוט להביא פה את ירם, אז כאילו... לא משנה, סתם שחקן 4, זה לא באמת משנה, סתם שחקן 4, ולהביא את, כן, נשאר לי 12, ולהביא את טייס, פשוט זה יוריד לי עוד שחקן מהספסל, גם אופציה, אולי אדוארדס להביא, אבל אין לי פה, זה צריך לשלמך גם את פורסט, נראה לי פורסט הוא השחקן הכי פורסט או פרנסיסקו, מי מהם? פורסט, לא? כן, פורסט. זה אולי להעיף את פורסט, נגיד, אם אני אשמע שמלאדון לא משחק, אז זה פורסט פריס לי, ופה אדוארדס, ואלקם בנט זה איכשהו. אפילו שחקן שחשבתי עליו זה הדיוף הזה, אם זה מסתדר. חליפה. תשמע, המחזור פעם שעברה נגדם, הוא נתן עבודה. פעם שעברה הוא נתן עבודה מולם. לדעתי ב-12 דקות הוא יכול לתת עבודה. לא, מול אלבה כולם יכולים לתת. זה המשחק הזה שעמי תפס שם. אז זהו, יאללה, אלה תציג. יפה, קבוצה יפה מאוד. שפו. תודה. טוב, ככה, לי היה מחזור בסדר, 175, זה בסדר גמור. בסדר גמור, בסדר גמור, מה? טוב, עלייה של 1.9, ריברו, בהמלצתו של עמית, מודה שעתיים לפני המחזור, המליץ על ריברו, נתן כמעט 21, בולומבו 28, אני בעד שתי סנטרים חזקים, וזנקוב היה בסדר, 34 סלוקס, תרזב אותי עם 14, שורט 20, סורקין היה בסדר גמור עם 15, פרנסיסקו היה המאכזב של המחזור, בריזואלה היה מצוין בספסל עם 22, ובנקי עם 25.
טוב, חילופים. ככה, ריברו בחוץ, טייס בפנים, טייס בפנים בהמלצתו של עמית, וזנקוב יוצא החוצה, עם כל הצער שבדבר, מונקה נכנס, בסדר? וזנקוב יוצא, מונקה נכנס, וסלוקס יוצא, והבאתי את אדוארד. כרגע, מאמן שרה, כרגע, מול אסבל בבית. זה החילופים כרגע. צריך לשקול אם להחזיר את וזנקוב בחזרה, אבל כרגע זה הכיוון. יפה מאוד. אני אומר, תעיף את מונקה, תביא את צח. צח לידי, זה גם טוב למחזור הבא. מה יש למונקה עם מחזור הבא? לא מעניין אותי, גם משחק טוב. עדיף את שתיהם שיהיה לך, אבל אין דרך להביא את שתיהם, או שיש. לא, אין לי, אני לא יכול להגיע אליהם. שוב, בגדול זה לרדת משרס ללאסו, ואז אולי אני יכול לשחק איכשהו עם זה. אחלה. טוב, אני אנצל את ה5 דקות שלי, אני לא אציג את הקבוצה, אני אדבר על הטיפים שלי למשחקים, אני מאמין שכבר עברתם עליהם כמו שצריך, אבל אני עדיין אתן את הנגיעה שלי. אני אעשה רק שיתוף מסך ככה שלצופים יהיה יותר קל לראות. לרשותכם. תגידו לי שאתם רואים? רואים. טוב, השמות שלי פה במשחקים וילרבן, איסטנבול, דקולו, מהצד של וילרבן, מהצד של פנרבחצ'ה, אז אני הולך פה על גודוריץ', זה שתי השחקנים שלי פה, יהיה פה סקור גבוה, לא פוסל פה נייג'ל אייז, אבל השחקן לא בכושר טוב, אז לא הייתי לוקח אותו במחיר הזה. הלאה, בלגרד, מאמן פה אתם לוקחים פה את המאמן, יאניס, בבית, מול הרכב חסר של מילאנו, אין פה יותר מדי סיכוי, בולומבוי זה השם החם פה, זה המלצה מאוד חמה, כמובן זק לידי פה זה הנשק היחידי, יכול לתת פה, אבל עדיין, הכוכב האדום פה דו ספרתי קל, ג'לגריס פריז, משחק חסר משמעות לשתי הקבוצות לדעתי, ג'לגריס בבית עם סקור נמוך מאוד, פרנסיסקו מול טי.ג'י שורץ, יש פה התערבות אלעד, הנה אני כבר זורק לך פה חכה. כן, נקודות, לא פנטזי. נקודות, לא פנטזי. אני עם פרנסיסקו. יאללה, אני טי.ג'יי. יואו, מה זה? איך הסכמת? טי.ג'יי לוקח אותו קל. טוב, בסקוניה דיברנו על זה, אני הייתי פה בדיוק בדקה הזאת. מכבי מונקו, וואו. דניאל טייס כמובן, אליו קובו תמיד תופר את מכבי, אז זה אחלה המלצה מבחינתי. רומן סורקין וג'ימי באטלר, שלי מהצד של מכבי, לא דו ספרתי למונקו, חד משמעית לא. אני רואה פה דווקא עד 8-9 הפרש, לא יותר. יש לי התערבות? אנדר אובר 10? אני מונקו. בוא נראה את הליין, אבל אני פתוח להצעה, אחרי זה נדבר בוואטסאפ. אוקיי. ריאל מדריד וירטוס, אם לא עכשיו, אז מתי ריאל מדריד דו ספרתי, באמת, אני לא הייתי, קל להגיד פה טווארס, נכון, סנטרים תמיד לוקחים פה מול וירטוס, אבל הערך שלו, לא יודע, אני חושב שיש סנטרים קצת יותר טובים, אבל כמובן ריאל מדריד דו ספרתי, פאנה אולימפיאקוס, בבית של אולימפיאקוס אני מניח, נכון? כן. אתה רוצה לעשות פה זה? פנטזי נגד וזנקו? נקודות ואני מדד. למה? נקודות אני אמנן? לא, מדד. עמית שווה, מה? מדד. לא, מדד לא, כי נען אחי הוא פשוט טומטם, הוא יכול לקרוא 25 ולעשות מדד 10. אם היית אומר לי נקודות הייתי אומר לך כן. זה בבית של אולימפיאקוס. תחשוב על זה. טוב, לדעתי פה כמובן וזנקוב מהצד של פיראוס, מהצד של פאנה זה מעניין. אני הולך פה על סלוקס דווקא, סלוקס פה זה שחקן מפתח. אם אתם רוצים להרים אותו פה, זה אחלה משחק. אין פה הרבה אפשרויות לקפטן יום שני לדעתי. אין יותר מדי, בוא נגיד ככה, בטוחים. ביירן אנדולו זה משחק מפתח פה לשתי הקבוצות. מי שתפסיד פה כנראה תידרדר עוד יותר, אבל אני חושב פה אנדולו זה המשחק מפתח סמן פה, משחק חוץ מאוד קשה. אם ללכת פה פוריה להמשיך איתו חבר'ה, הוא הולך לתת פה דו ספרתי דאבל.
יחד עם בריינט לדעתי. מהצד של ביירן, כמובן קרסן, כן, יהיה פה הרבה שלושות במשחק הזה, השאלה באיזה אחוזים. משחק צמוד עם סקור גבוה, לא משנה מה תיקחו, יהיה טוב פה. ומשחק אחרון, למה נעלם לי? ברצלונה מערכת את פרטיזן. משחק מוקש, כרגיל, אבל פרטיזן בחוץ זה לא פרטיזן של הבית, נוכחנו לדעת את זה, ברסה יגרדו את זה, זה משחק מאסט מבחינתם, משחק על השמינייה. אני חושב שברסה פה דו ספרתי. ג'בארי פארקר זה המצטיין שם. טוב. מצוין. טוב, המלצות כבר נרשום פוסט מסודר עם הכל, פחות או יותר דיברנו על זה. רק נתייחס דקה לשאלה מהבית ונסיים. תגידו לי שאתם רואים? כן, ואחרי זה תראה גם את הקבוצה של איתי, הבנתי הוא נתן תצוגת תכלית. אני אראה באמת. טוב, יאללה, ליאור, שלחנו את הקבוצה שלו, בולומבוי וזנקוב, מונקה, שורץ, סטרלינג בראון, ארנן גומז, לוצ'יץ', זה באמת השביעייה, שביעייה חזקה מאוד. לסו מאמן, אוטרו, קצר וטונות, טונות דווקא אחלה במשחקים האחרונים. אחלה, באמת, שביעייה מאוד חזקה, כולם פיט, בכושר טוב. בראון למרות המשחק האחרון. לא יודע, אולי הייתי מוסיף עוד שחקן, אבל באמת, אחלה שביעייה חזקה, וגם מאמן שאני רץ איתו. אני לא בטוח לגבי המאמן, שוב פעם, אני חושב שאם יש לך אופציה קצת יותר טובה, קצת להשקיע, אז שים את הכסף על הכוכב האדום לדעתי, הוא מאמן יותר בטוח מאשר לסו, למרות שזה אלבה ברלין, למרות הכל. סטרלינג בראון נפל למשחק חלש, אבל הוא באמת, השחקן הזה היה בכושר אדיר. אני לא יודע אם המשחק מול ברצלונה זה המשחק שהוא חוזר לעצמו, אז כן הייתי שוקל פה לקחת שחקן אחר במקומו, תלוי מה התקציב שלך. אוטרה, טונות, קרצר, לא יודע, אתה לא יכול לארגן שם שחקן קצת יותר טוב, לא יודע, לא מרגיש לי שם רופף מדי. אבל סך הכל בסדר. עמית, אבל כל השלישייה הזאת שחקים, שתדע לך. לא יודע. כן, אולי צריך לצמצם פה. אם אתה לא מקפטן את מונקה ואתה מקפטן את שורץ, אולי באמת אפשר נגיד להעיף אחד לדוגמה סורקין, וזה פותח את טונות עכשיו לפורסט, ואז זה באמת מוסיף לך עוד שחקן, שסורקין יכול לתת כמו מונקה, כאילו, אין... אז אולי חילוף כזה, כאילו, אם אתה לא מקפטן אותו, אם אתה מקפטן אותו, אז זה משהו אחר. אלעד? אז זהו, אני מסכים איתכם לגבי שהסגל קצר, אני גם מסתכל על המשחקים רגע, אם אני זוכר נכון, פריז, ברצלונה יום שני, פאנה אולימפיאקוס יום שני, ביירן, הנדולו יום שני. לא, זה יום שני יש לו בראון, יש לו את סטרלינג בראון, וזנקוב, ארנן גומז ולוצ'יץ'. יופי, אז זכרתי נכון. יופי, אז זה אומר, כאילו אתה שם פה את כל הביצים על היום השני, והסגל גם ככה קצר. זאת אומרת שהם כולם חייבים לפגוע. כאילו מספיק שעכשיו בולומבוי, מונקה ושורט, יכול להיות שאחד מהם ייתן משחק נפל, סבלנו ממונקה, אתה כאילו ממש על הקסקס, אתה חייב לפצל לשתי שחקנים אחד. כאילו את מונקה לאיזה שתי שחקנים למשל. לדעתי זה קצר מדי. לא יודע, סתם דוגמה, מונקה, כך מריו איזוניה אפילו, מול וירטוס, זה אחלה משחק מבחינתו לתת. ג'ימי קלארק, סליחה, מה? אתה קורא לו ג'ימי באטלר, הוא עדיין לא בא לב לזה. בשלב של הגארדים, קצר פה איזו אוטרה אחד, לפצל את המונקה הזה לשתיים, אתה יכול לפצל פה בקלות, זה רק עניין של רצון. כן, סתם נפלנו על מונקה, יכול להיות שאולי עדיף את ארנן גומז ספציפית. לא, אני אומר קפטן ליום הראשון, אם זה לא בולומבוי או שורץ, כאילו, אז למה לקחת את מונקה? כמה הוא ייתן יותר, כאילו, בכל זאת, לא יודע. אם אתה מאמין בשורץ, אז למה מונקה? אבל בסדר, אחלה, שביעייה, יש כאלה שרצים עם זה, זה דווקא הולך טוב, אנחנו סתם מאמינים בסגל הרחב. בסדר. הקבוצה של איתי, בוא נראה אותה. כן, יאללה, בוא נראה דקה. השבוע היה קשה במאמנים, צריכים לחכות לפציעות. שנייה, בוא נראה. איפה הליגה? בוא נראה. בוא נראה אם הוא סיים ראשון בכלל, כן. הוא סיים עם 216 נקודות, ראשון פה אצלנו בליגה. מקום 281 בעולם, 3.2 ערך.
ככה, בולומבוי, וויטמן, לוצ'יץ', וזנקוב קפטן, נאן, אדוארד, שחקן שישי, שורץ בספסל, מרינקוביץ', גם לא דיברנו עליו הרבה גם, 13 פנטזי נתן, בריזואלה כמובן, בנקי, ונפל עם נווארה. מדהים, כאילו אנחנו דוגלים אף פעם לא לקחת שלישיית שחקנים מאותה קבוצה, אבל באמת הוא הצליח לעקוץ פה עם ביירן שלישייה, שבסדר, חוץ מאדוארד ועוד שחקן שישי, הלך הלוצ'יץ' וויטמן, באמת, שאפו איתי, באמת, זה צריך להיות אמיץ בשביל לקחת את שלושתם באותה קבוצה. כן, גם די מסודר למחזור הבא, האמת יש לו יותר מדי שחקנים ביום השני, וואי, כמעט כולם, מה זה? יש לו רק את פולומבוי, רק פולומבוי ושורץ ביום הראשון, רק פולומבוי ושורץ, אבל בסדר, שעולים 3-2 לא חסר כסף. זהו, סבבה, נרשום את ההמלצות, דיברנו על זה בגדול, במאמנים אנחנו חלוקים, אני עם לסו, אלעד עם פנר, ועמית הולך עם, כנראה עם יאניס והכוכב. זהו, יש לכם משהו להוסיף? לא, חבל שאני לא הייתי יותר בפרק הזה, הייתי מוסיף לכם עוד קצת צבע, אבל בסדר, לא נורא. פרק הבא. מה זה, זה רון או שזה הלכת לראות מכבי חיפה בסתר? לא, זה רון, זה רון. יאללה, בסדר חברים, אנחנו נעלה פוסט המלצות מסודר, בהמשך השבוע, שיהיה שבוע שקט וטוב. שבוע טוב. ביי ביי.